טוב, אז שלום לכולם, אנחנו נתחיל, רגע נעבור למצב מצגת, ככה. אז קודם כל, אלן, נעים מאוד, תודה שהצטרפתם אליי לפגישה השלישית שלנו. לידי, מירי פה לידי, תעזור לי לתפעל את ה... את ה... את המפגש. מה שאנחנו נעשה, טוב, נעביר את המפגש, ואני מבקש, אם יש במידה ויש שאלות, אז לרשום אותן, ובזמן יהיה לנו זמן לשאלות. אני איכשהו, יש לי הרגשה שרוב השאלות ייפתרו במהלך המפגש. כמובן שאם מישהו לא שומע, שיגיד, אם מישהו רוצה לשאול משהו אולי תוך כדי, בוער לו, אז הוא יכול לעשות את זה באמצעות הצ'אט. אז יאללה, אז נתחיל. בעצם מה נעשה היום? אז אנחנו, לפני שאני אתחיל, טוב, נעשה כזה דבר, ככה. מה נעשה היום? אז קודם כל אנחנו נבין בעצם מה גורים לאתרים שלנו, לאתרים של בתי הספר, לראות עמוסים. לאחר מכן אנחנו נציג את ארבעת הכללים לארכיטקטורת תוכן, איך בונים ארכיטקטורת תוכן לאתרים, ואנחנו נראה איך בונים, נראה דוגמה, אני אראה דוגמה שעשיתי לארכיטקטורת תוכן, וכמה טיפים להמשך העבודה. עכשיו, מה היה לנו במפגשים הקודמים? אני אראה סקירה קצרה, אז דיברנו שאנחנו כרגע בשלב התכנון, תכנון של התוכן, בעצם כבר השיעור הבא, שיהיה עוד שבועיים, בעצם קצת יותר נראה לי, בגלל שבועות. בשיעור הבא, כבר, במפגש הבא, אנחנו כבר נתחיל לעבוד על היצירה של התוכן. כאשר אני מזכיר תוכן, זה בעצם מידע שהוא טקסט, גרפיקה, וידאו או אודיו, והמסמך ארכיטקטורת תוכן הוא בעצם מגדיר לנו איזה תכנים יש לנו באתר, איפה הם יושבים, למה הם ממוינים, והוא חייב להתייחס לקהל היעד. עכשיו, לפני שאנחנו נתחיל בשיעור, לפני שנתחיל בעצם במפגש עצמו, אני רק רוצה לומר שראיתי, אני חושב, את מיפויי התוכן של כולכם, ובאמת יופי של עבודה. מעריך, אני מבין שזה לקח הרבה זמן, כי היה הרבה מאוד תוכן, אבל יופי של עבודה. לא ראיתי האמת גם שום דבר שהיה לא בסדר. מה שכן, לקחתי משם כמה דוגמאות שישמשו אותי בהמשך. עכשיו, אני כבר אומר, כן, אני אשתמש בדוגמאות מאתרי בית ספר כדי להמחיש, פשוט כדי להמחיש את העניין ולא לעבוד, לא לעבוד על אוויר. אז קחו זאת ברוח טובה, הכל למטרות חיוביות. אז בעצם, אתר האינטרנט שלנו הוא מורכב מעמוד ראשי ומעמודים פנימיים. עכשיו, מה שעושה את העמוד הראשי למשהו זה בעצם העובדה שהעמוד הראשי בהגדרה הוא מציג לנו את כל התכנים, הוא מציג לנו תכנים נבחרים מתוך העמודים הפנימיים. זאת אומרת, יש לנו הרבה מאוד עמודים פנימיים, יש לנו הרבה מאוד תוכן, ואנחנו רוצים בכל רגע נתון שעמוד התוכן, העמוד הראשי יציג לנו תוכן ספציפי. אם למשל יש לנו, אנחנו רוצים לפרסם תוכן על הרשמה לבית הספר, אז התוכן עצמו יושב לי בדפים הפנימיים, אבל אני ארצה שהעמוד הראשי יציג לי את המידע הרלוונטי על זה, משום שכרגע הוא רלוונטי לי עבור המשתמשים שלי לאתר. או עבור למשל טקסים שנערכו בבית הספר, גם הם, אני ארצה שהם יוצגו לי בעמוד הראשי. בעצם מה שאתם רואים פה באיור הנחמד הזה, זה בעצם, זה העניין, יש לנו את הסוס למעשה מדמה לנו את האתר. מבעד לאור שלו ולפרווה הנחמדה שלו, יש בעצם את התוכן שזה, במקרה של הסוס זה השלט, במקרה שלנו אל העמודים הפנימיים. עכשיו, באופן עקרוני יש שתי סיבות לעומס באתרי בית ספר. עכשיו, אני כבר אומר ככה להסיר את האשמה, ש... הגורם לעומס הזה הוא בעיקרו גורמים טכנולוגיים. זאת אומרת, המגבלות או הגבלות של המגבלות או הגבלות שמציעה הפלטפורמה. זאת אומרת, אם אנחנו יודעים לקליקית, לקליקית יש תבניות שמציעות לכם משהו מאוד מוגדר שמקשה לכם לעבוד איתו. אז בעצם יש שתי סיבות לעומסים הללו. אז קודם כל,
יוצאים סרגלי ניווט שהם מבולבלים, אני קורא לזה, בגלל שאין מקום להצגת התוכן בעמוד הראשי. עכשיו, הכוונה שלי שאני אומר מבולבלים, זאת אומרת שהם מקשרים, או שהנושאים שיש בהם הם לא לגמרי רלוונטיים. אני אראה לכם דוגמה, למשל, מה שקורה פה, זו תבנית בית ספר החדשה, כן, רואים את העכבר שלי. בעצם, אחלה תבנית, אבל מה שקורה בתבנית הבית ספר החדשה זה בעצם שיש לי פה רק שני ריבועים או שני בלוקים שמציגים לי תוכן עדכני. זאת אומרת, תוכן שאני יוצר בעמודים הפנימיים ואני רוצה להציג בעמוד הראשי, אז יש לי רק שני בלוקים. עכשיו, הנה הבלוקים הזה של מה קורה אצלנו ועוד בלוק של חדשות ועדכונים, כאשר גם החדשות ועדכונים הוא התוכן בו, מכיוון שזה מבזק, התוכן כל הזמן משתנה. אז למעשה נוצר מצב שעמוד הראשי בכל רגע נתון מציג לי ארבעה פרטי תוכן. שלושת הפרטים שמוצגים לי פה במה קורה אצלנו, ועוד פרט אחד מתחלף שאנחנו רואים אותו בחדשות ועדכונים. עכשיו, חוץ מזה אין מקום להציג תכנים נוספים. אז הפתרון שיש הוא הפתרון שבסרגל הניווט. זאת אומרת, להציף לתוך או ליצור נושאים בסרגל הניווט, שהם מובילים את המשתמש ללחוץ עליו. העניין הוא שהנושאים בסרגל הניווט הם מפנים לתכנים שהם קיימים. זאת אומרת, בית ספר ירוק, אם אני אחת על בית ספר ירוק, הוא יזרוק אותי לעמוד תוכן שנמצא ב... סליחה, אם אני אחת על בית ספר ירוק, הוא יזרוק אותי לתו בגוגל סייטס, אבל אם אני אחת למשל על יום תקשור, הוא יזרוק אותי לתוכן שנמצא בתוך אודות בית הספר. אז זאת אומרת, מכיוון שאין לנו מקום בעמוד הראשי, אנחנו משתמשים בסרגל הניווט כמקום להצגת פריטים נוספים, וזה בתורו יוצר איזשהו סוג של עומס ובלבול. אז זו סיבה אחת, הסיבה השנייה היא קשורה לראשונה, והיא מתייחסת בעיקר לאלו שעובדים באתרים הישנים של קליקיט. זאת אומרת, לא בתבנית בספר החדשה, אלא בתבנית הקודמת. עכשיו, גם פה, כמו בדיוק הראשון, יש פה אילוצים טכנולוגיים. עכשיו, אם ניקח למשל את ויינט, ויינט זו דוגמה מעולה. כי בוויינט זה הכל נורא מסודר, אז תמיד יש לנו בלוק של ספורט, יש לנו פה עוד בלוק של חדשות, עוד בלוק של כלכלה, או בלוק של תרבות, של רכילות. אם אני ארד למטה, אני אראה בלוק של יחסים ומקומונים, והבלוקים האלו הם תמיד קבועים. הבלוקים תמיד קבועים, והדבר היחיד שמשתנה בהם זה התוכן. עכשיו, מה שקורה זה שבתבניות של בתי הספר, בין אם החדשות ובין אם הישנות, אין מקום לבלוקים בחלק המרכזי של האתר. אנחנו כל הזמן צריכים, כל הזמן יש שם להוסיף תוכן שהוא לא מסודר לנו ברמות של שייכות, הוא לא מסודר לנו ברמות של קטגוריות. אז הדרך שלנו לפתור את זה הוא פשוט ליצור סרגלי ניווט נוספים שיקשרו ישירות לתוכן שאותו אנחנו היינו רוצים שיהיה בעמוד הראשי. אז בדוגמה פה של בית ספר יונתן, אז אנחנו רואים פה שלושה סרגלי ניווט, יש סרגל ניווט כזה, ויש אפשר לומר עוד סרגל ניווט. עכשיו, אני מראה את בית ספר הזה, אבל זה איזושהי תופעה של היא נכונה, בוא נאמר, היא לא ייחודית רק לאתר בית הספר הזה, אלא לאתרי בית ספר נוספים, כאשר שוב פעם אני אומר, היא נובעת ממגבלה טכנולוגית של הפלטפורמה עצמה ושל התבנית. והדרך ליצור סרגל ניווט היא בעצם עוזרת לעקוף את המכשול הזה של מידע שלא מוצג לנו בעמוד הראשי. אז אם עד עכשיו בעצם העמוד הראשי הוא לא שיקף לנו את התוכן שבעמודים הפנימיים, הרי שמעכשיו אנחנו בעצם צריכים לדאוג למבנה נכון של התוכן, ככה שהעמוד הראשי ישקף אותו כהלכה. מה זאת אומרת? אם במצב הקודם הפלטפורמה הטכנולוגית לא אפשרה לנו ייצוג נכון של תכנים בעמוד הראשי, אז הרי שעכשיו הפלטפורמה כן מציעה לנו ייצוג נכון של תכנים בעמוד הראשי. אבל על מנת שהתכנים יהיו מוצגים נכון באופן, נכון בעמוד הראשי, וכשאני אומר נכון אז אני מתכוון נכון מבחינת המשתמש, מבחינת חוות המשתמש, אנחנו צריכים לדאוג למבנה נכון של התוכן הזה. כדי שלא יהיו כפילויות, כדי שלא יהיו קישורים פנימיים מרובים,
וכן הלאה. אז האינטרס שלנו בעצם כרגע הוא ליצור איזשהו סוג של מבנה נכון של תוכן, כדי שהמבנה, העמוד הראשי ישקף אותו כמו שצריך. אז בעצם איך אנחנו מתחילים? אז קודם כל חשוב להבין שאנחנו תמיד צריכים לעשות הבחנה בין תוכן סטטי לבין תוכן דינמי. תוכן סטטי זה תוכן שהוא מבחינתנו הוא רלוונטי כל הזמן. מה זה תוכן שהוא רלוונטי כל הזמן? למשל, אודות בית הספר. אודות בית הספר, המבנה הארגוני, נושאי תפקידים, זה תוכן שהוא כל הזמן רלוונטי, כזה על-תמידי או על-אקטואלי. לעומתו, יש לנו תוכן שהוא רלוונטי לתקופות לנו מאוד מאוד קצרות, שזה כתבות. עכשיו, כשאני אומר כתבות, אני אומר למשל, היה לנו טקס ליום השואה או יום העצמאות, אנחנו נרצה לעלות כתבה לאתר שאומרת מה היה בבית הספר, שתציג כמה תמונות, אבל עוד שבוע התוכן הזה כבר לא יהיה רלוונטי. עוד שבוע אין לנו תוכן רלוונטי אחר שאותו אנחנו נרצה להציג ולחשוף בעמוד הראשי. וזה אנחנו קוראים בעצם תוכן דינמי. אז יש לנו תוכן סטטי, תוכן דינמי, בואו נראה איך זה נראה באתר. אז כמו שאמרתי בשיעור הקודם, שרה אליאס, מנהלת האתר של אור טבין, הרשתה לנו בנדיבותה להשתמש באתר שלה כמקרה בוחן. אז פה למשל אתם רואים דוגמה טובה, אני כרגע נמצא באודות בית הספר. אז באודות בית הספר יש לי את התוכן הסטטי שלי, שזה נושא התפקידים בו, שזה תוכן, נאמר, שהוא כל הזמן רלוונטי, הוא קבוע, ורמת השינויים בו היא יחסית, היא מאוד מאוד מתבצעת לעתים רחוקות, ולעומת זאת יש לי פה גם תוכן שהוא דינמי, שזה בעצם אותו יום הזיכרון לרבין, שהעלינו את הפריט, העלינו את התמונות, אבל זה רלוונטי לי לעכשיו, וזה לא יהיה רלוונטי לי לעוד שבוע-שבועיים, או שנאמר, זה יהיה עוד שבוע-שבועיים, זה יהיה פחות רלוונטי מכפי שזה עכשיו. אבל זה בעצם תוכן דינמי. עוד עניין זה בעצם כפילות תוכן. כשאני מדבר על כפילות תוכן, אז אני אומר, תוכן הוא צריך להיות משוייך לי לנושא אחד בלבד. אם זה קליקית, אנחנו מדברים על תיקיות, אם זה וורדפרס, אני מדבר על קטגוריות. תמיד לנושא אחד, לא מעבר לזה. אני אתן דוגמה פה, באודות בית הספר. יש לי דוגמה לשני תכנים. דבר המנהלת שמופיע לי גם באודות בית הספר, ומופיע לי תחת רישום לבית הספר. זה משהו שהוא לא נכון. הוא לא נכון, הוא מבלבל, לא ברור למה הוא צריך להופיע פעמיים. ואני אומר שוב פעם, המקרים שאני מראה הם לא מקרים שייחודים רק לאור טבין, הם ייחודים לכמה וכמה בתי ספר. אז לקחת את זה בחשבון. אז פה אני מתייחס על כפילות תוכן. כפילות תוכן לא צריכה להופיע פעמיים, או במילים אחרות, תוכן צריך להופיע תמיד תחת נושא אחד. עכשיו, עוד עניין זה קישורים פנימיים מרובים. שמה שקורה למשל, שיש לנו הרבה קישורים וזה יוצר לנו עומס. אז אני אתן רגע דוגמה. יש לנו פה את האזור באמת של קישורים שימושיים באתר, אבל בעצם כל הקישורים כאן הם כבר מופיעים בעמוד הראשי בצורה כזו או אחרת. הפורומים מופיעים לנו כאן. תלמידע ויומנט מופיעים לנו כאן. יונתן לתלמידים והורים מופיע לנו כאן. אז בעצם יש לנו את כל האזור הזה שבאופן עקרוני אנחנו יכולים, הוא לא כל כך, לא נגיד לא רלוונטי, אבל הוא עמוס, ובהינתן ארכיטקטורה תוכן טובה יותר, היינו יכולים להימנע מהבלוק הזה שוב פעם, משום שכל הכישורים שיש כאן כבר מוצגים במקומות אחרים. אני אראה עוד דוגמה שזה מבנימינה, שזה אותו סיפור. אנחנו רואים פה הפניה לחטיבת הביניים, משקול הפיץ וחטיבה העליונה. זה מופיע גם בסרגל הניווט, כאן, כאן וכאן. יש לנו פה תלמידע שמופיע לנו גם כאן וגם כאן. יומנט שמופיע לנו כאן וכאן. דף הבית שמופיע כאן וכאן. מעברים שמופיע כאן וכאן. יש פה הרבה מאוד קישורים לא רלוונטי. לא רלוונטי בהינתן תכנון נכון של ארכיטקטורת תוכן, אז הדברים הללו לא רלוונטיים.
זאת אומרת, כל הכישורים הפנימיים הללו. עוד עניין שחשוב להזכיר זה בעצם להגדיר מי קהל היעד של התוכן, למי הוא פונה. אני אראה דוגמה על אבין, שבעצם שוב פעם, אני נמצא באודות בית הספר, ויש לי פה תוכן אחד שמתאים להורים, ויש פה תוכן נוסף שמתאים לתלמידים. השאלה היא, האם זה נכון? האם זה משיג את המטרה שלשמה הוא נוצר? וזהו גם היבט שארכיטקטורת תוכן צריכה להתייחס אליו. אז אני אחזור רגע לפה, אז יש לנו בעצם ארבעה כללים, או ארבעה, נקרא לזה, קווים מנחים שאנחנו צריכים להתייחס אליהם, כשאנחנו מדברים על ארכיטקטורת התוכן. א', להבחין, להבדיל בין תוכן סטטי לבין תוכן דינמי. דבר שני, להימנע מכפילות תוכן, זאת אומרת, כל יחידת תוכן, כלומר, פריט טקסט, הוא חייב להיות, או צריך להיות, רק בנושא אחד. להימנע מכישורים, מהפניות בסרגלי הניווט, מנושא שכבר נמצא, נאמר, בין נושא ספציפי לאותו נושא שכבר קיים בנושא אחר. ונקודה רביעית, להגדיר לי קהל היעד של התוכן. זה נקודה מאוד מאוד חשובה. עכשיו, איך בעצם זה נראה על מסמך מיפוי התוכן? אני ברשותכם אפתח את מסמך מיפוי התוכן שעשיתי. ככה. אוקיי, אני מקווה שאתם רואים. אוקיי, אני אגדיל את זה קצת. בסדר. עכשיו, אני אומר, אני לצורך ההמחשה, התייחסתי פה לאזור של אודות. אתם יודעים מה, בואו, אני אפתח את האתר, ואז נראה בעצם את זה. נראה את זה בלייב. אודות בית הספר. אוקיי. אוקיי, בעצם אני מדבר, אז עשיתי מיפוי תוכן לכל האזור הזה. ככה הוא נראה מיפוי התוכן שלי. אתם רואים, אודות בית הספר זה 3, ופה אני התחלתי לספור את כל פריטי התוכן שלי. עכשיו, אני, עניין אותי לדעת, כשאני עבדתי על המיפוי של אורט אבין, עניין אותי לדעת בעצם, כל התכנים האלה שיש לי בהודות, למי הם רלוונטיים ומה הם רלוונטיים, וכאילו מה המטרה שלהם בעצם, איך אני יכול לאפיין אותם. אז קודם כל אני ראיתי שיש פה פריטים שחלקם הם סטטיים, זאת אומרת שהם נכונים לי תמיד, כמו דבר המנהלת, כמו חזון התקשוב, חזון בית ספר, בעלי תפקידים, שהם משתנים לי לעתים מאוד מאוד רחוקות אם בכלל. וראיתי במקביל שיש לי פריטים נוספים שהם פריטים דינמיים. זאת אומרת, תוכן שהוא עלה או שהוא טוב לי, שהוא בא, כלומר, תוכן שהוא עלה והוא מתאים לי או רלוונטי לי לזמן ספציפי, לזמן נקודתי. אני אראה דוגמה, למשל, המסע לפולין. אני אפתח את זה רגע. עכשיו, נשאלה שאלה, אני זוכר, שאלו אותי למה טוב, למה זה טוב לתת את הכישורים, את הכתובות של הפריטים במסמך מיפוי התוכן, אז הנה, זו סיבה למה זה טוב, למה טוב לתת כישורים, כי אני מגיע אליו מאוד מאוד מהר. אז זו דוגמה לתוכן שהוא מבחינתי הוא תוכן דינמי. יש פה, העלו פה תמונות של תלמידים ממסע לפולין שנערך מתישהו, שזה תוכן שהיה לנו טוב לתקופה מסוימת, אחרי שבוע הוא כבר פחות איבד מהחשיבות שלו. אז זה לגבי תוכן דינמי, תוכן סטטי, אני אראה שוב, זה התוכן הסטטי שלי פה. אז אוקיי, אז יש לי פה בעצם נושא, תיקייה של אודות בית הספר, שמכילה לי פריטים שהם רלוונטיים לשני סוג של תכנים, יש לי פה גם תוכן סטטי וגם תוכן דינמי. עניין נוסף שחשוב להגיד לגבי אודות בית הספר, זה שיש לי פה גם הבחנה מבחינת קהלי יעד. זאת אומרת, יש לי פה תכנים שהם רלוונטיים רק להורים. למשל, רישום לבית הספר. רישום לבית הספר, אני אפתח את זה עכשיו. רק רגע. רישום לבית הספר, אני חושב שאולי זה ברור לנו כבר באופן די טבעי, שזה תוכן שהוא, אני חושב לזה פה, הנה, שזה תוכן שהוא לא רלוונטי לי לתלמיד.
או שפחות רלוונטי לתלמיד, להורה. זה אז, או תוכן שמוגדר לקהל יעד ספציפי. כל האזור הזה בכלל, זה אזור, כמו שהראיתי קודם לכם, זה אזור שמיועד להורים, לא לתלמידים. לעומת זאת, שוב פעם, יש לי פה אזורים של קישורים לאתרים. קישור לאתרים, אני אספח את זה. הנה, זה תוכן שהוא רלוונטי לי לתלמידים. אני מניח שהחומר הזה הוא עלה לאתר כאיזשהו חלק, חומר הכנה לתלמידים או למשתתפים של נסיעה לפולין. אז בעצם מה שאנחנו רואים פה, שיש לנו פה הרבה מאוד תוכן, אתם רואים, אני אחזור שוב פעם, יש פה בעודות הרבה מאוד תוכן, שהוא גם מורכב מסוגים שונים של תוכן, דהיינו גם תוכן סטטי וגם תוכן דינמי, והוא גם מיועד לקהלי יעד שונים, גם להורים וגם למורים. עכשיו, השאלה היא שאת צריכה להישאל, האם זה בכלל משרת את המטרה של הנושא אודות בית הספר? בכלל, אודות בית הספר, איזה תוכן צריך להיות בו? איזה תוכן היינו מצפים למצוא בו? האם היינו מצפים בו לראות תוכן של רשמי בית הספר? האם אנחנו מצפים, או שבעצם נאמר, האם המשתמשים שלנו, כדי להגיע לרישום לבית הספר, האם הם היו בכלל נכנסים להודות לבית הספר? האם כדי לצפות בתמונות מהנסיעה לפולין, הם היו נכנסים להודות בית הספר? אני חושב, אתם מניח שתסכימו אותי, שהתשובה היא שלילית. הם לא יעשו את זה. אז לכן, כל נושא אנחנו בעצם צריכים לשאול אותו את השאלות הללו, למי הוא פונה ואיזה סוג של תוכן יש בו. עכשיו, אני אראה ברשותכם, אני אראה לכם עכשיו הצעה לארכיטקטורה תוכן. זאת אומרת, אני לקחתי את המיפוי של אבין, וחשבתי על איזשהו מיפוי חדש של ארכיטקטורת תוכן. עכשיו, אני כבר, בואו נפתח אותו. כמובן, אני כבר אומר שגם זה, גם הקובץ הזה, כמו המצגת, גם זה יעלה לאתר. אני אפתח את זה עוד קצת. מה שאני בעצם עשיתי באבין, אני מיינתי מחדש את התכנים. זאת אומרת, קודם כל יצרתי לי קטגוריה או כזה נושא או תיקייה שמתייחס לחדשות ועדכונים, ובתוכה אני שופך את כל התוכן הדינמי שלי. זאת אומרת, תוכן שהוא רלוונטי לי לעכשיו והוא לא רלוונטי לי לעוד שבוע. הדוגמה הכי טובה של חדשות זה ynet. בוויינט אנחנו תמיד נכנסים, אנחנו רוצים לראות את התוכן שרלוונטי לי לעכשיו, לא לשבוע הבא. אז הכל יושב לי בחדשות ועדכונים. שימו לב שאין שום בעיה בתוך חדשות ועדכונים ליצור תתי תיקיות, או בוורדפרס תתי קטגוריות נוספים שמאגדים בתוכם חומר רלוונטי או חומר ייחודי. כך למשל, אין לי שום בעיה בתוך חדשות ליצור תת קטגוריות של טקסים ואירועים, ולשפוך לתוכה חומר רלוונטי לי מהטקסים. אם זה טקסי יום השואה, יום רבין וטקס יום הזיכרון, שאני מזכיר קודם לכן, הופיע פה, בהודות. דבר נוסף שאני יכול לעשות זה בעצם ליצור קטגוריה של המסע לפולין. כאשר למסע לפולין אני מציג את כל התוכן שיושב לי, שרלוונטי לי למסע לפולין. תמונות, מאמרים של תלמידים, מידע. שוב פעם, הנקודה היא בתוכן הזה שיושב לי תחת חדשות, ושזה תוכן שהוא רלוונטי לנקודת זמן ספציפית. זאת אומרת, מידע להורה עבור מסע לפולין השנה, לשנה הבאה יהיה לו מידע אחר. אז אין לי בעיה שזה הכל יושב תחת חדשות, כי שוב פעם, חדשות מתייחס לי למידע שהוא דינמי. אותו דבר פה יצירה וספרייה, יש פה תכנים שהם רלוונטיים לתשאב. אין שום היגיון שהתוכן הזה יישב לי בעודות. היה לי פה תוכן שהוא רלוונטי לי, היה רלוונטי לפני כמה, שנתיים, שלוש. אז אני אשים אותו בחדשות משום שהוא מתייחס לתוכן שיצרו התלמידים בשנת תשאב. אז טוב לי שהוא יהיה בחדשות. אולי באמת לצורך המחשה אני אראה לכם איזה תוכן זה. אז הנה זה זה. אני כבר פותח. הנה, תוכן ביקורי יצירה, תשאב, בעצם תחרות שהייתה באבין לגבי יצירות של תלמידים. עכשיו, אני חושב, שוב פעם, תסכימו איתי, זה תוכן שהוא חשוב, זה תוכן שהיינו רוצים לראות, בעולם אידיאלי היינו רוצים לראות את התוכן הזה בעמוד הראשי. הוא טוב לנו, התלמידים מקבלים חשיפה,
ההורים רואים חשיפה, יש לו גם משמעות שיווקית מבחינת ההורה שבא רוצה ללמוד על בית הספר, לרשום את הילדים שלו לעתיד, הוא רואה שכן יש פעילות יצירתית בבית הספר, זה אחלה תוכן, אבל זה א', תוכן דינמי, שנית, למה שמישהו יחפש אותו בעוד בית הספר? הוא לא רלוונטי. המקום הנכון היה להציג אותו תחת חדשות. בעצם יש לי בלוג של חדשות שבו הוא היה מופיע לי. עכשיו, דבר נוסף, אני ראיתי שיש לי חומר מנהלתי לתלמידים, אז אני יוצר נושא עם, שמיועד לתלמידים, ויש בו אך ורק תוכן מנהלתי, תוכן סטטי, זאת אומרת, זה תוכן שהוא לא משתנה לי הרבה מנקסט, קצת מידע על מידע על מועצת תלמידים, פריט טקסט או פוסט שאומר לי מה המידע או נהלים על הספרייה, עוד פוסט שמראה לי לוח הזמנים הבית ספרי. שוב, מדובר פה על תוכן סטטי, מנהלתי, שרלוונטי לכל התלמידים. בנוסף, יש פה גם קטגוריה נוספת, נושא שמיועד להורים, שמאגד בתוכו את כל החומר שרלוונטי לי להורים. רישום לבית הספר, טפסים, הודעות וחוזרים, ועד הורים וכיוצא בזאת. עכשיו, חלק גדול מהאתרים, יש בהם חלק הרבה מאוד תוכן על מרחבי לימוד. שזה אני חושב אנחנו כולנו מכירים, אז בעצם אין פה שינוי גדול. אני יצרתי לי פה מרחבי לימוד, בתוך מרחבי הלימוד אני יצרתי לי את המקצועות, ובתוך המקצועות חלוקה לכיתות. במידע של אזרחות, בביוטכנולוגיה למשל, אין לי את החלוקה הזאת לשכבות, אז יצרתי חלוקה ליחידות לימוד. מה שחשוב לי להגיד זה שבעצם אני יצרתי נושא שיש בו מרחבי לימוד, שיש בו הפניות לחומר פדגוגי או חומר לימודי שמיועד לתלמידים. וככה אתם רואים, יש לי פה אזרחות, ביוטכנולוגיה, מדעי המחשב, אמנות, אלקטרוניקה, ביולוגיה וכן הלאה. הנה, המשך מקצועות לימוד. בנוסף, יש לי נושא שנקרא שכבות לימוד, שבשכבות לימוד יש לי בעצם את התוכן הספציפי של הכיתה. זאת אומרת, כיתה י', יש לה לוח מבחנים לכיתה י', יש מגמה, רעיון של להטמיע, הנה, בדיוק שרה מצטרפת אלינו, שרה, אני מקווה שאת שומעת אותי, אני בדיוק מדבר פה על, אני עושה ארכיטקטורת תוכן בהתבסס על האתר שלך. טוב, השידור הזה כמובן מוקלט, אז תוכלי עוד להקשיב לו מההתחלה. אז בכל אופן, יצרתי פה שכבת לימוד, יש לי פה פילוח לשכבות, ואז בתוכו לכיתו, שבכל כיתה יש לי את התוכן הרלוונטי לכיתה, כמו לוח מבחנים, שיעורי בית וכיוצא בזאת. עכשיו, יש לי גם עניין של פרויקטים, חינוך ועודות. כאשר אני כבר אגיע לפרויקטים וחינוך, אני פשוט יש לי כמה דברים שאני רוצה לומר בהקשר הזה, אבל יש לי פה דף של עודות, כאשר העודות הוא מרכז לי את החומר הרלוונטי לעודות. עכשיו, יפתיע אתכם לשמוע שהרבה אנשים נכנסים לעודות, זאת אומרת, כביכול זה חומר מאוד מאוד יבש, אבל כן, את אנשים מעניין לדעת מה עומד מאחורי האתר. מי בעל הבית? מי נושא תפקידים? מה החזון שלו? מה המנהלת רוצה להגיד? זה כן אזור שנכנסים אליו, ואנחנו רוצים שהוא יהיה כמה שיותר ממוקד וכמה שיותר רלוונטי. אז זה בעצם הדברים שיהיו בו. עכשיו, שימו לב שבמקרה של אור טבעין, אני פשוט הרבה דברים, תוכן שהוא היה מיועד לתלמידים, העברתי לאזור של תלמידים, איפה זה תלמידים? הנה, העברתי, מועצת תלמידים העברתי לתלמידים, תוכן שהיה רלוונטי לי לחדשות העברתי לחדשות, תוכן שהיה מיועד לי להורים, העברתי להורים. עכשיו, ומה שיצא לי בעצם זה איזשהו תוכן שהוא הרבה יותר, מבנה תוכן שהוא הרבה יותר נכון והרבה יותר אינטואיטיבי. אני נכנס להורים, כל החומר שאני צריך להורים נמצא לי שם, בתלמידים הכל נמצא בתלמידים, ובחדשות נמצאו לי החדשות האחרונות שלי, זאת אומרת זה הרבה יותר הגיוני והרבה יותר נוח לי כמשתמש להיכנס ולהתמצא באתר. אני ברשותכם חוזר למצגת. עכשיו, מה שאני עשיתי בעצם, אני יצרתי איזושהי תבנית ארכיטקטורת תוכן, שנראית לי שרלוונטית לכל האתרים. אני אומר, זו הצעה. לדעתי אתם יכולים להתבסס עליה, מי שרוצה
להוסיף עוד או לשנות אותו יכול לרוץ על זה. זו ההצעה שלי. אז ככה. קודם כל, יש לנו נושא אחד שהוא חדשות, אגב, הארכיטקטורה המוצעת לאבין מתייחסת ממש על הבסיס הזה. פשוט כאן זה מוצע בצורה שלי קצת יותר נוחה וקצת יותר מסבירת פנים. יש לנו אזור של חדשות, הוא מיועד לכולם, תוכן דינמי, משתנה, ויש בו בעיקר עדכונים על המתרחש בבית הספר, או חדשות שאתם רוצים להביא לידיעת המשתמשים. כמו למשל, הרשמה לבית הספר. רק ש... הרשמת לבית הספר, וגם בדיעבד, אפשר להסתכל על זה כסוג של מתרחש בבית הספר. כי כשאני מעלה תוכן על הרשמה לבית הספר, זאת אומרת שהבית הספר הוא נמצא במין מצחשי התרחשות לקראת ההרשמה. זאת אומרת, אנחנו מדברים ששנת ההרשמה לבית הספר נפתחת. אז יש לזה הקשר במובן הזה של מתרחש. עוד עניין נושא זה תלמידים, קהל היעד של תלמידים, זה תוכן סטטי שמורכב מהפרטים הללו, הורים, קהל יעד הורים, גם כן תוכן סטטי, עם תוכן להורים, שכבות. אתם רואים שיש פה תוכן שהוא סטטי דינמי, למה סטטי דינמי? רוב התוכן אני מניח יהיה פה סטטי, זאת אומרת, אני התכוונתי לומר פה שמידת השינויים שתעשה בו, אני מניח שתהיה יחסית נמוכה. האמת היא או שתלוי איפה, הודעות מנהדיות ספציפית לכיתה יכולות להיות הרבה, אבל למשל תוכן כמו לוח מבחנים, יש בו מעט שינויים, אבל עכשיו אני חושב על זה, אולי דווקא בבית הספר יש הרבה שינויים בהקשר הזה של לוח מבחנים. בכל מקרה, אני רוצה לומר שבשכבות יש לי בעצם תוכן שכבות, כמו שראיתם במסמך הארכיטקטורה תוכן, יש בו פילוח לכיתות, וכל כיתה מקבלת את המידע הרלוונטי לה. במרחבי לימוד, יש פה, כרגע נוצר מצב שחלק מבתי הספר עובדים בגוגל סייטס, חלק מבתי הספר יש להם אתרי מקצוע באתר בית הספר. יש פה איזשהו משהו שהוא לא לגמרי ברור. השאיפה היא בסופו של דבר, אני יודע שבמחוז צפון, במסגרת תוכניות התקשוב הלאומית, הם קיבלו הנחיות לפתוח אתרי מקצוע בגוגל סייטס. אז במצבים כאלה, אתר הוורדפרס בעצם ייתן לו אזור של מרחבי הלימוד באתר החדש, הוא יפנה לגוגל סייטס. כאלה שעובדים עדיין על אתרי המקצוע בוורדפרס, בקליקיט יעשו הגירה לוורדפרס. והודעות, כאשר הודעות מועד לכולם, עם תוכן שהוא מאנך, עבר המנהלת, בעלי תפקידים וצור קשר. עכשיו, יש שני דברים שאני ראיתי, ואני, היה לי קצת קשה איתם, אבל אני מניח שהם היו חשובים. אז קודם כל חינוך חברתי. עכשיו, חינוך חברתי בדיעבן, זאת מילה של מורים. אני לא יודע, היא לא מדברת בשפה של תלמידים, ומהרושם שלי בחינוך חברתי נכנסו בעצם המון דברים שלא היה מקום לשים אותם במקומות אחרים. זאת אומרת, תוכן שלא היה לגמרי קשור לתלמידים, לא היה קשור לגמרי לנושאים, אז שמנו אותו שם. זה בעייתי, כי זה היה הופך להיות איזשהו סוג של מאגר, של תכנים, איזה סוג של ג'נקיאדה, של הרבה מאוד תכנים שהם לא ברורים. אז אם אנחנו הולכים לחינוך חברתי, מאוד חשוב להגדיר מה בדיוק יש שם, ולמה התוכן הזה חייב להיות בחינוך חברתי ולא יכול להיות בנושאים אחרים באתר. עכשיו, יש פה הערה שאנחנו אומרים, עכשיו, ממה שאני ראיתי באתרים, חלק גדול מהתכנים שנמצאים בחינוך חברתי זה חלק מהפעילות השוטפת של בית הספר. לכן אין סיבה לא לשים אותם תחת חדשות. להפך, הגיוני הרבה יותר לשים אותם תחת חדשות, כי אז זה גם יקבל ביטוי בעמוד הראשי. אז אני לא אוהב את הפתרון הזה לחינוך חברתי, אני מניח אבל שאם העליתם אותו כנראה יש לכם צורך בו, אני חייב להודות שלא הבנתי לגמרי מה הצורך שבו, אז חשוב מאוד לחשוב מה השימוש בנושא הזה, ואיזה צורך זה אמור, איזה צורך זה צריך לשרת. אותו דבר לגבי פרויקטים. שוב פעם, אני ראיתי שיש הרבה דברים שנכנסו לפרויקטים. אז פרויקטים, אני מבין שיש פרויקטים ייחודיים שנעשו בבית הספר, ואנחנו רוצים איזשהו מאגר שיציג את כל הפרויקטים שנעשו בבית הספר, שזה אחלה, זה מעולה. אבל כשאני מעלה לשם תוכן, למשל כשאני רוצה לומר ש... פרויקט בטיחות בדרכים, והיום התבצעה פעילות של
בטיחות בדרכים בבית הספר, וזה תוכן עם תמונות שגם מספר לי מה המקום, מה היה. אז המקום של התוכן הזה הוא לא תחת פרויקטים, הוא תחת חדשות, הוא תחת סליחה, עוד שוב פעם, המקום של התוכן האקטואלי הזה הוא תוכן שמתאים לי לחדשות. הנה שרה אליאס, אני רואה שמסכימה איתי. אז לדעתי המקום של פרויקטים זה באמת להציג איזשהו, במעבר מהיר, איזה פרויקטים נערכים בבית הספר. יש לי פרויקט כזה וכזה, פרויקט מצוינות, פרויקט בטיחות, פרויקט אורטו, פרויקט מסבירים לקשישים, שורשי ישראל, הנה כמו ששרה אומרת, פרויקט ירוק, פרויקט דמוקרטיה, שאלה פרויקטים נהדרים, אבל אלה פרויקטים שצריכים להשיג לי בפסקה 2, מה המהות שלהם, זאת אומרת, מה הם בנויים, מה מאפיין אותם, למי הם פונים, מה המטרה, מה הרציונל, וזהו זה. שאר התוכן על הפרויקטים, מבחינת ההתנהלות הבית ספרית, הפעילות השוטפת, היא צריכה להיות לי בחדשות. זאת אומרת, אנחנו עושים פה הפרד ומשול בין תוכן שהוא סטטי, שיושב בתחת פרויקטים, והוא רלוונטי לי לתמיד, כי אני למשל בתור הורה שנכנס לפרויקטים, תמיד מעניין אותי לדעת איזה פרויקטים היו בבית הספר, לא רק איזה היו כרגע, אלא גם מה היה, אבל באותה מידה גם יש את התוכן הדינמי שלו שהוא מעניין אותי נקודתית לעכשיו. אז אנחנו עושים פה הפרדה בין תוכן שהוא פרויקטים לבין תוכן שהוא חדשות. אז חשוב מאוד לא להמיס יותר מדי, לא על פרויקטים ולא על חינוך חברתי. שרה שואלת, האם לחדשות יש ארכיון? כן, לחדשות יש ארכיון, תמיד ניתן לדפדף אחורה. זאת אומרת, התוכן לא הולך לי לאיבוד, אני פשוט חוזר מדפדף לעמוד ה-20. אז זה בעצם הבסיס שלי לארכיטקטורת התוכן. אז אני אומר, הוא מורכב לי מחדשות, תלמידים, הורים, שכבות, מרחבי לימוד, אודות, ועוד 2 אופציונליים, חינוך חברתי ופרויקטים. זה לגבי ארכיטקטורת התוכן. טוב, האמת היא, כבר הראיתי לכם איך נראה מסמך ארכיטקטורת התוכן, אז אולי כדי, אני סגרתי את המסמך בטעות, אז אני, לא סגרתי, הנה. אז שוב פעם, זה מסמך ארכיטקטורת התוכן, יצרתי אותו במקביל למיפוי התוכן. מה שאני לא חושב במקביל, שאני פשוט צריך לעשות copy-paste, copy-paste מזה לזה, ארגנתי את החומר. עכשיו, יכול להיות שיהיה נוח להדפיס את מיפוי התוכן. פשוט להדפיס אותו ולסמן במרקר דברים שיכולים ללכת ביחד, או חלוקות חדשות שאפשר לעשות, חלוקות במיונים. זה מה שאני עשיתי, כי היה לי הרבה יותר נוח לראות את זה מודפס מאשר על המסך ובגלילה. כי גללתי למטה ולא זכרתי מה יש לי למעלה. וכשהדפסתי והכל היה פרוץ, זה היה לי הרבה יותר נוח לעשות את המיון הזה מחדש, לפי הנושאים המוצעים, לשיקולכם. עוד דבר, אגב, שאני אומר אולי במאמר מוסגר, טוב, לא, אני לא אגיד את זה כי זה לא רלוונטי. טוב, אז אני ברשותכם אחזור רגע למצגת. אוקיי, אז כמה טיפים לגבי איך עובדים. אז קודם כל, המקסימום שאנחנו רוצים להשתמש בו זה 4 רמות. לדעתי זה אפשרי. אני ראיתי שיש בתי ספר שמשתמשים ב-6 רמות, 5 רמות, לדעתי, אם מתכננים את זה נכון, אפשר לתפור את זה ב-4. האמת היא שאין לכם, לא, אפשר לתפור את זה ב-4, לא עולה לי שום דבר בראש שאי אפשר. אם זה לא נראה לכם שאפשר לעשות את זה ב-4, אז אתם יכולים ליצור, תעברו ל-5, אבל ואתם תראו בתהליך יצירת התוכן איך אנחנו כן יכולים להכניס את זה תחת 4 רמות, אבל מלכתחילה בואו נקבע, אנחנו משתמשים במקסימום 4 רמות, זה אפשרי. עכשיו, הנקודה 2 מבחינתי היא הכי חשובה, אם הייתי יכול הייתי שם את זה כל שקף. לא להיקשר לתוכן. יש תוכן שראיתי באתרי בית ספר שאפשר למחוק, אפשר לא להעביר, תוכן שהוא כבר לא רלוונטי. יש לכם עכשיו הזדמנות בעצם ליצור אתר מחדש. אז תוכן שאתם לא צריכים, תעיפו. אנחנו בדרך כלל נקשרים לתוכן שאנחנו עושים, לדברים שאנחנו עושים. אנחנו אוגרים את הדברים האלו, חבל. חבל, כי זה יוצר לנו מלא עבודה ותחזוק. מה שלא צריך, תעיפו. אנחנו לא יוצרים, טיפ שלישי, אנחנו לא יוצרים נושא או קטגוריה או תיקייה, תלוי על איזה מערכת אנחנו מסתכלים, לפריט תוכן אחד בלבד, אין בזה טעם.
היה בזה טעם בקליקית, כאשר אנחנו רצינו להציג את הפריט בסרגל הניברות, אז היינו חייבים ליצור תיקייה עם פריט, בוודפרס זה לא קיים, אז לא לעשות את זה. לא ליצור תיקייה או קטגוריה לפריט אחד. עוד עניין, להשתדל לשמור על 8 נושאים בסרגל הניברות. הצעת הארכיטקטורה שהצעתי לכם היא מצליחה לעשות את זה. תנסו לשמור על זה גם אתם. כן, אפשר ליצור יותר, אבל מחקרים מראים שמבנה אופטימלי של סרגל ניברות הוא עד 8 נושאים. כאשר המשתמש מסתכל בשני הראשונים ובאחרון. זאת אומרת, הוא מפספס את החלק האמצעי, או שהוא מקנה לו פחות חשיבות. אז אם אנחנו מוסיפים יותר, אנחנו, איך אומרים, תפסת מרובה, לא תפסת, אז ככל שאנחנו עושים יותר סרגלי ניווט, ככל שאנחנו מוסיפים יותר נושאים, כך אנחנו יוצרים עומס ומבלבלים את המשתמש. אז לשמור עד 8 נושאים בסרגל הניווט, ועניין נוסף, לחשוב מחוץ לקופסה. זה נכון בהקשר של 4 רמות, זה נכון בהקשר של התוכן, זה נכון בהקשר של 8 נושאים, יש לכם הזדמנות ליצור את זה מחדש. לכו על זה. אין צורך להתקבע על דפוסי חשיבה שיפיינו אותנו בקליקית, כי וודפרס הוא מערכת אחרת. זה לגבי הטיפים. עכשיו, אני אתן כמה דוגמאות מאתרי בית הספר שראיתי. אז הדוגמאות האלה מתבססות על מיפוי תוכן, אז שוב פעם, עוד דוגמה למה טוב לעשות את מיפוי תוכן. אז באות מעלות, אני אפתח את זה ב... רק שנייה. אני אפתח את האקספלורר. אוקיי, אות מעלות. באות מעלות, האמת היא, יש שני דברים שעניינו אותי. אז ככה, קודם כל, שוב פעם, אנחנו רואים פה שיש לנו תולדות בית הספר, ויש לנו פה פריט שנקרא, גלריה תמונות שנקראת אולימפיאדה לביולוגיה. שוב פעם, זה תוכן שהוא לא צריך לשבת תחת תודות, כי אף אחד לא הגיעו עליו תחת תודות. זה תוכן שצריך לשבת תחת חדשות. ביום שבו היה, בזמן שבו הייתה אולימפיאדה, אנחנו מעלים אותו לחדשות, שם המשתמשים הראו את זה. לאחר מכן הוא פשוט יאבד את מקומו לטובת פריטי תוכן חדשים יותר ורלוונטיים יותר. אבל זה תוכן שלא צריך לשבת תחת תודות. יתרה מכך גם, אף אחד לא יראה אותו. זאת אומרת, אנשים לא יחשבו שכדי לצפות בתמונות האלו הם צריכים להגיע לתולדות בית הספר. אז זה א', עניין נוסף, תולדות בית הספר צריך אולי להוציא, כרגע הוא לא מציג כלום, אבל בעולם אידיאלי, מה שתולדות בית הספר צריך להוציא זה איזשהו טקסט של 5-6 פסקאות שמסביר לי את תולדות בית הספר החל מגבסדו עד לימינו אנו, מה נערך בו, שינויים, אם... וכיוצא בזה. עוד עניין שיש באות מעלות זה שבעמוד הראשי יש לנו סרגל ניווט כפול. הנה, גם פה וגם פה. עכשיו, מבין את שוב פעם, אני מבין את האילוצים של סרגל הניווט השני, כמו שאמרתי, אני מבין את זה, להימנע מזה, כי אין בזה צורך וזה בעיקר לא נוח לקרוא את זה. אז אנחנו נצטרך לחשוב על פתרונות אחרים וידידותיים יותר. אבל אנחנו רואים פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. זה הרבה. 10 נושאים ועוד 3 כאן, זה הרבה, וזה עמוס, וזה בעיקר מבלבל. עוד דוגמה שאני רוצה להראות, זה בעצם עוד חצור הגלילית. אז אני אפתח את ה... רק שנייה. עוד חצור הגלילית. רגע, אז נאוה, אני כבר אענה לך על זה. אני כבר, זה בדיוק הדבר השלישי שאליו אני רוצה להגיע. אני כבר אתייחס לשאלה הזו. לגבי סרטונים, שוב פעם, יש לנו פה סרטון תדמית על בית הספר. הוא שיושב תחת אתרים מומלצים, שיושב תחת אור טוב. משתמש לא יגיע לזה. סרטון תדמית זה סרטון חשוב, אנחנו רוצים שאנשים יראו, הוא משווק את בית הספר, המקום שלו הוא בעמוד הראשי.
או במקום, או גם אם לא בעמוד הראשי, במקום שהוא נכון יותר בעמוד הפנימי. אבל אף אחד לא יעלה על דעתו ללחוץ להגיע אליו באמצעות הקלקה למילה אורטום. אף אחד פשוט לא יחשבו על זה. עניין נוסף, זה אורטבריה של אביבית, אני כבר אספח אותו, אני אפתח אותו כאן. ככה, נושאי לימוד. עכשיו, נושאי לימוד זה מעניין, כי לא מדובר פה על תחומי לימוד, אנחנו מדברים פה על מרחבי לימוד, לא לגמרי ברור. אנחנו כן רואים שיש פה מקצועות לימוד, אבל גם יש בהם דברים שהם אולי קצת פחות רלוונטיים, כמו פרויקט סקראץ' ותחרויות. אז חלק מהעבודה שלנו על ארכיטקטורת התוכן הוא גם להחליט מה המקום הנכון שצריך להיות. פרויקט סקראץ', מכיוון שהוא קשור ל... תודה מדעי טכנולוגית, נכון ליצור, אם כבר מקצוע שקוראים לו מדעי טכנולוגית, או ליצור מגמה מדעי טכנולוגית, ולהשחיל את הנושא הזה בתוכו. אז זה לגבי הבהירות, או החשיבות של הסדר בנושאי לימוד. עניין נוסף שיש לנו פה זה תחרויות. עכשיו, גם כן, תחרויות, זה לא נושא שצריך להיות בנושאי לימוד, זה נושא שצריך להיות בחדשות. חד וחלק, הוא מדובר על תוכן שהיה רלוונטי לי לינואר 2010, מקום שזה היה צריך להיות לי בחדשות, לא בנושאי לימוד, מכיוון שאין שום שיבה שהמשתמש יגיע, במידה והוא ירצה לראות את התוכן הזה, אין שום שיבה שהוא יגיע לכאן מנושאי לימוד. עכשיו, נאטה שואלת שאלה לגבי גלריות התמונות. אז אני אראה שוב פעם, את אורט מעלות, אורט מעלות, הנה, תראו, אלבומי תמונות, אין עוררין על העובדה שבבתי ספר יש לנו תמונות. התמונות הן חלק חשוב מהשיווק של בית הספר, אנחנו רוצים להציג אותן, מציגות את הפעילות של בית הספר, תלמידים רוצים לראות את זה, אין עוררין על זה. אבל שוב פעם, זה תוכן שהוא תוכן שהוא רלוונטי לי לעכשיו. העובדה שבתשסד היה לי מדעים בפיזיקה, פחות רלוונטי. מי שנכנס לתשסד, אני לא יודע לפני כמה שנים זה, אנחנו לפני 9 שנים. זאת אומרת, חומר שהוא לא רלוונטי לי לעכשיו, והוא לא רלוונטי לי להודות. מה אנחנו עושים במצב כזה? אנחנו עושים לגלריות, אנחנו עושים, יש לנו חדשה, אנחנו כותבים חדשה חדשה, תמונות, ביקור המשלחת, ביקור משלחת של, אני יודע, משלחת לתלמידים מגרמניה לבית הספר שנערכה שבוע שעבר, ולשם להציף את התמונות, מאוד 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 חשוב. אני כבר אראה מה יש בתוך תמונות. מאוד מאוד חשוב אבל שאנחנו מעלים את הגלריה להוסיף קצת מלל. כי במקרה הזה של חדשות, כי תראו, במקרה הזה של ביקור המשלחת בדצמבר 2003, תכלס, אנחנו לא יודעים על מה מדובר. יש פה איזשהו פריט שמעבר לתמונות, אני לא יודע על מה, בכלל על איזה משלחת מדובר. לכן מאוד חשוב לתת כמה מילים על האירוע. התוכן שלי הוא לא רק תמונות, אלא גם מידע שמסביר אותו. אומרים שתמונה שווה 1,000 מילים, אז זה בסדר, התמונה היא שווה 1,000 מילים והכל טוב ויפה, אבל היא שווה מילים. ואחרי שמסכים, חשוב לנו לשמור אותם, אבל זה שאנחנו עושים אותם בחדשות, זה לא אומר שהתמונות יורדות לפח. לפח ההשפעה של ההיסטוריה. הן עדיין נמצאות, אבל הן נמצאות במקום הרלוונטי להן. אם זה כל כך חשוב, אז תחת חדשות, אפשר לעשות תחת חדשות, קטגוריה של אלבומי תמונות. אבל שוב פעם, הנקודה היא שהאלבומי תמונות הן לא קיימות לכשעצמן, הן קיימות לחלק מפעילות מסוימת שחשוב להסביר אותה גם במילים. זה לגבי זה. עכשיו בואו נראה מה יש בתמונות. הנה, תמונות זורק אותי לפיקאסו ווב.
עכשיו, שוב פעם, יש פה כפילות, מצד אחד יש לי תמונות בפיקאסו ווב, מצד אחד יש לי תמונות כאן, זה בסדר, זאת אומרת, השימוש בפיקאסו הוא טוב, אבל אנחנו, אתם רואים, זה נעשה עמוס, למה יש לי תמונות בפיקאסו, ולמה יש לי תמונות פה, מה ההבדל ביניהם, אנחנו רוצים הכל לשמור במקום, בואו נראה סתם מה יש פה, ביקורת קרן ון ומנכ״ל אורט. אז אני רוצה אולי, הנה, ביקור תורמים. עכשיו, אני רוצה להראות משהו בהקשר הזה של הגלריות. אני רוצה להראות לכם רגע את אתר אורט. אני קצת גולש, אבל אני כבר מדבר על זה, אז אני רוצה להראות. למשל, מה יש לנו פה? אוקיי. יש פה פריט של תלמידי התיכון נפגשים עם ראש העיר. עכשיו, שימו לב שזה פריט עם תמונה. עכשיו, את הפריט הזה ניתן היה להציג בשני אופנים. א', בתור כותרת עם מלא תמונות, גלריה. זאת אומרת, גלריה שבו אנחנו נראה את כמה תמונות של התלמידים עם ניר ברקת. האופציה השנייה היא להוסיף איזשהו מלל שמסביר לי מה קורה בעצם בתוכן הזה. עכשיו, אני חושב שתסכימו איתי. שאם אני נכנס לתוכן הזה עוד 4 שנים, למשל, התוכן הזה הוא הרבה יותר רלוונטי לי, ושיווקי לי אפילו, ומובן לי מאשר הגלרת התמונה הזו, שמציגה לי רק תמונות, ולא לגמרי ברור מה היה שם. אני חושב שיש פה הסכמה. אני יודע גם מצד שני שזה מצריך מכם עבודה, זה ברור. להגיד איפה הגבול, אני לא יודע, זו החלטה שלכם. לא צריך לכתוב פסקאות, פילי פילים של טקסטים, מספיק לתת פסקה אחת שמסבירה לי מה קורה באלבום התמונות הזה, וככה זה בכלל מקבל פשוט פנים אחרות, והרבה יותר ידידותיות ומובנות לי כמשתמש. אז זה לגבי זה, דוגמאות נתתי. עכשיו, אני רגע אמר מה בעצם, מה נשאר לנו לעשות, אז ככה. בעצם במסגרת השיעור הזה אנחנו ראינו מה הכללים, נתנו כמה טיפים, נתנו דוגמאות ונתתי איזושהי הצעה בסיסית לגבי ארכיטקטורת התוכן. המטרה שלנו היא לקחת את מסמך ארכיטקטורת, את מסמך מפורט התוכן ולנסות למיין אותו מחדש, למיין או לבנות אותו מחדש לארכיטקטורת תוכן ברורה על פי כללים שעשינו. עכשיו, אני יוצא מכיוון ש... למה רשמתי 2012? אומנם המפגש שלנו הוא ב-20 לחוד, ב-20... את המפגש הבא בעצם יעביר אביתר, כי אני יוצא למילואים. עידו או אביתר, אני לא סגור, כי אני יוצא למילואים. ומכיוון שב-14 אנחנו יוצאים לחופשת שבועות, מאוד חשוב לי לראות את מסמכי ארכיטקטורת התוכן שלכם, אז בבקשה תעלו אותם עד ה-12 למאי, שזה יוצא יום ראשון הבא, כדי שאני אספיק לראות ולהגיב עליהם. אתם יכולים לראות, מי שלא נכנס לפורום יכול לראות שכבר עניתי על כל המסמכים של מיפוי התוכן, שרובם ככולם היו מעולים. אני כן הייתי רוצה להתייחס גם לארכיטקטורת התוכן, ומכיוון שארכיטקטורת התוכן, הבדיקה שלי של ארכיטקטורת התוכן היא דורשת קצת יותר מאמץ וזמן, אנא מכם, תעלו אותה עד ה-12 למאי, כי בשיעור של כבר ה-21, אתם כבר תתחילו, אתם תלמדו איך ליצור את התוכן ואיך בעצם לממש את ארכיטקטורת התוכן החדשה על האתר, אז חשוב לי לוודא שהיא נראית בסדר, כדי שלא נעשה עבודה לשווא. אז זה בעצם לשבוע הבא, בהצלחה. עכשיו, זה הזמן שלכם. שאלות, זה הזמן לשאול, מי שיש לו מיקרופון מוזמן לשאול במיקרופון, מי שרוצה בצורה טקסטואלית מוזמן בצ'אט. אני מקשיב, זה הזמן שלכם אם יש משהו שהוא לא מובן. מי שרוצה במיקרופון באמת יכול להרים את היד רגע, אני אראה את האייקון. אני אומר שאתם כבר יודעים, מי שרוצה לשאול שאלה במיקרופון, יכול לעשות את זה עם האייקון הזה. אתם יכולים גם לשאול שאלות בפורומים, למרות שבפורום יש לי, אני
פחות זמין לתת תשובה מעכשיו לעכשיו. הכנסת תמונות בוורדפרס. הכנסת תמונות בוורדפרס, יש שתי אופציות. אתם שומעים אותי, נכון? כן? כן. יש בעצם, נחלק את זה רגע לשניים. יש את היבוא תמונות שאתם עושים. יבוא תמונות שאתם עושים בעצם מקליקית לוורדפרס. אז יש בוורדפרס גלריה מובנית לכל פוסט, שבתוכה אפשר ליצור את הגלריה תמונות. בעתיד, זה עכשיו, בוא נאמר, לתכנים חדשים שיכנסו, זה לשיקולכם, אפשר להכניס את התמונות לוורדפרס, אפשר ליצור גלריה בפיקאסה ולהטמיע אותה בוורדפרס. עכשיו, אני יודע שיש בעיה עם ההטמעות, אני יודע שיש בעיה של הטמעות של יוטיוב, למי מכם שהתנסה בכל אופן. יש בעיה של הטמעות מיוטיוב, מפיקאסה, זה ידוע, זה בטיפול, לקראת במפגש הבא שלנו זה כבר יתוקן. אז לא תהיה בעיה לעשות הטמעות. הגבלה, תראו, אני באופן אישי, אין הגבלה. נתחיל עם זה כך. אבל יש, שאתם מעלים תמונות, אז חשוב מאוד. התמונות צריכות להיות תמונות קלות. זאת אומרת, כל תמונה היא צריכה להיות על משקל של, נאמר, 200 קילו בייט. לא יותר. למה לא יותר? א', כי ככל שהתמונה גדולה יותר, אז ככה למשתמש לוקח יותר זמן להוריד אותה. אם אנחנו עושים גלריה שמורכבת מ-6 תמונות, שכל תמונה זה 1.5 מגה, על הגלריה תעבוד לנו לאט מאוד, כי ייקח לה הרבה זמן לטעון כל תמונה ותמונה. אז התמונות צריכות להיות בגודל שהוא קטן יחסית, על 200 קילו בייט. לדעתי אפשר גם בגודל מקסימל של, ברוחב של 800 פיקסל, לא צריך מעבר לזה, לגבי התמונות. אז אני מקווה שעניתי לשאלה הזו. כן, נווה, גם התמונות, גם הטבלאות ייפתר. האם יש עוד שאלות, משהו שאני יכול לענות עליו כרגע? מי שרוצה מיקרופון יכול להצביע. הקישור מחדשות עוד. אז עינת אין על מה. מחדשות באורט לכתבה, מכניס לדף אינטרנט, אוקיי, אז בואו תראו, האמת היא שאוקיי, זו שאלה טובה, עינת, לפני שאת הולכת, אולי שווה לך לראות, רגע, מירי, תוכל לגלול פה למטה? אחלה. אני אראה לכם דוגמה באמת איך עשו את זה באתר אורט, שזה בעצם דומה למבנה המוצע באתרי בית הספר. אז יש לנו פה בעצם נושא ראשי שקוראים לו קטגוריות. כאשר, אם אני נחץ על הפריט עצמו, אז אתם תראו את הפריט עצמו, אבל אתם תראו משמאל את כמות הנושאים שיש לי. בעצם, הנה, אתם יודעים מה? אתם רואים טוב, בואו אני אגדיל, כדי שתראו טוב יותר. אוקיי, הנה, אני אגדיל אפילו. בדיוק. הכתבה שלי זו חדשה, עכשיו, אתם תראו שיש לי פה, ויש לי בעצם נושאים, או נושאים של כתבות. אם זה היה בקליקית, הייתי אומר שאלו תיקיות. אם זה בוורדפרס, אני אומר שזה קטגוריות. אבל שימו לב שיש לי פה כתבות חדשות, שמעודכנות לי לפי נושאים. אז אני נכנס לפה על ירוק באורט, אני אראה חדשות שהן חדשות בעצם שקשורות לירוק, לאיכות הסביבה ואקולוגיה באורט. כשם אתם רואים, התמונות, הפריטים שלי לא הולכים לאיבוד, הם נמצאים לי פה בדפדוף בארכיון. עכשיו, הם לא הולכים לאיבוד, פשוט, הנה, אתם רואים, אומנות ירוקה, זה פריט שהוא הוא משנת לימודים תשסג, שהוא הרבה פחות חשוב לי מתוכן חדש שמתייחס לתקופה הנוכחית. ולכן, הפריט הזה יושב לי בראש העמוד, והפריט הקודם הוא יושב לי בכלל בעמוד השני לסופו. אז זה בעצם המבנה המוצע של חדשות. עכשיו, אני רוצה לומר משהו בהקשר הזה. זה שיש לנו חדשות, אנחנו יוצרים אזור של חדשות, זה מעולה. זה שיש לנו אפשרות לנושאים, תת-נושאים בחדשות, זה מעולה. אבל חבר'ה, אני מבקש, זה לא אומר שצריך ליצור 20 נושאים.
אנחנו יוצרים 20 נושאים, אנחנו מבלבלים ויוצרים סרבול, ויותר מדי, שוב פעם, המוטו הוא פה, תפסת מרובה, לא תפסת. צריכים להיות ממוקדים ותמציתיים, ממוקדים ותמציתיים, ולא להתפזר יותר מדי. עכשיו, הקטגוריות של הכתבות הן למעשה, כן, שר שואלת, אם הקטגוריות של הכתבות הן למעשה החדשות שהכנסו, אז כן. בתוך הקטגוריות בעצם הוכנסו הרכיבים. זאת אומרת, שאם אני הייתי מדבר בקליקית, כל קטגוריה, ירוק באור, זה למעשה תיקייה, שבתוך התיקייה יש לי רכיבי טקסט. אז יש לי בעצם תיקייה שנקראת כתבות, בתוך התיקייה של הכתבות יש לי תתי תיקיות נוספות, היום לפני, ובתוך תת התיקייה היום לפני, יש לי פה את פריט הטקסט. לא הייתי מדבר על וורדפרס, הייתי אומר, אגב, אני אלחץ רגע פה, אתם ממש רואים איך זה עובד, אתם רואים שיש לי פה כתבות, בתוך כתבות יש לי היום לפני, ובתוך היום לפני יש לי פריט שנקרא היום האישי הבינלאומי. אז תיקייה, תת-תיקייה, פריט טקסט. בוורדפרס זו קטגוריה, תת-קטגוריה ופוסט. אז זה לגבי החדשות. האם עוד שאלה? עוד שאלה או שהכל ברור, מובן? טוב, אני רואה ש הכל בסדר. אני רוצה שוב פעם להודות לשרה על ההסכמה שלה להיות שפן הניסיונות שלנו. שרה, תודה רבה. אם יהיו לך שאלות לגבי, כמו לכולם, אם יש שאלות על ארכיטקטורת תוכן, על השיעורים, על המטלות, אפשר לעשות את זה בפורום. אני שוב פעם אומר, אם אתם רוצים, אני הייתי רוצה להעיף מבט על מה שאתם עושים, אני חושב שגם אתם הייתם רוצים שאני אעיף מבט על הדברים האלו, תעלו אותם עד ה-12 למאי, כי לאחר מכן אני פשוט לא אספיק, או לא בטוח שאני אספיק, חבל לקחת את הסיכון. זה הזמן לעוד שאלות, אם אין שאלות, אז אנחנו ניפרד בברכה. המצגת, כמו גם קובץ ארכיטקטורת התוכן לדוגמה, יעלו אחר לאתר. אחלה. יופי, אז תודה רבה לכולכם. המטלה לפעם הבאה, קרמלה, למי שפספס. מי שרוצה משוחרר ללכת. המטלה היא לשיעור הבא לבנות מסמך ארכיטקטורת תוכן על בסיס הכללים והעקרונות שאנחנו למדנו השיעור. ופידבק, לעלות לפורום עד ה-12 ל-50.